שלום, יש לי משהו לספר לכם על סוכות, סיפור מאוד מרגש. אנחנו יודעים שעיקר העבודה של סוכות, השמחה הגדולה של סוכות, הייתה בניסוך המים, שמחת באותה שואבה, כתוב שמי שלא ראה שמחת באותה שואבה, לא ראה שמחה מימיו. כל התיאורים בגמרא באמת אנחנו לא כל כך קולטים אותם, כי הם נראים לנו מופלאים, מופלאים ביותר. אז אני אספר לכם משהו על טעימה קטנה מהשמחה הזאת שהייתה לי. מצאו כביש דרך, דרך שעולה ממעיין השילוח, מהמקום שבו היו שואבים את המים בשמחת אותה שואבה, דרך שעולה מלמטה עד בית המקדש, קו ישיר של כביש שאיתו היו עולים, ושם היו שמחים את שמחת בית השואבה. זה בנוי בצורה יפהפייה, נמצא מתחת לבתים של הערבים שם, במה שקוראים היום הסילואן. איזה סילואן? שילוח. למעיין המדהים הזה שמפחק כבר אלפי שנים, מזמן דוד ושלמה, בזמן בית ראשון ובית שני. אז המים, אותו מעיין נמצא, הדרך כבר גם נמצאת, וכבר אתה ממש מרגיש שאלוקים מדבר אלינו, אומר לנו, הנה, אני מכין לכם את הדרך, את אותו מסלול שבו היו הולכים אלה ששמחו את השמחה הגדולה של בית השואבה. זה מפליא, מפליא לראות את המקומות שבהם דרכו אבותינו, לראות את המקומות שבהם הם שמחו שמחה שלא נראתה כמותה, להיות במקום שבה הם זכו, חכמינו אמרו, לשאוב רוח הקודש. ממש כך. מרוב שמחה היו שואבים רוח הקודש. איזה פלא, איזה פלא. איזה פלא. ובמקום הזה, אנחנו יכולים היום לדרוך במקום שבו דרכו אבותינו. חכמינו אמרו, שכשהיו אנשי החוגגים בשמחת בית השואבה, מגיעים לשער המזרח, היו אומרים במקום הזה, בבית ראשון, היו חוטאים והיו משתחווים לשמש. אבל אנחנו, איננו ליה וליה איננו. זאת אומרת, הם מזכירים שבכוח השמחה הזאת, הם מצליחים לעקור את יצד העבודה זרה. זה מה שהגמרא אומרת, שהשמחה הגדולה שהייתה בזמן בית שני, היה לה כזה כוח עצום. עד שעקרו באמצעותו יצר עד העבודה זרה. ומעשה אבות, סימן לבנים. גם אנחנו צריכים להוציא מתוכנו שמחה גדולה, שמחה גדולה מאוד, שבאמצעותה, כן, באמצעותה עוקרים את יצר עד העבודה זרה, את יצר עד העריות, את כל אותם קליפות רעות שעוד מעכבות את הגאולה השלמה, היא רצון שתהיה במהרה בימינו אמן. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו, הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.